איזה פחד זה לעשות שינויים בחיים, נכון? ותארו לכם איזה פחד זה לחזור בתשובה בקיבוץ ולהפוך מקיבוצניקית מגניבה וקולית וחיילת ומשקית חוויה שאוהבת מסיבות, להפוך לאיזה דוסית חרדית מכופתרת. כאילו, מה יגידו עליי? בחברה הקיבוצית מאוד מאוד חשוב מה אומרים עליך, אבל אני מניחה שבכל חברה, מה יגידו עליי אם אני אשתנה? זה דבר מאוד מאוד מפחיד לעשות שינויים. ספר שכתבתי, בת הדיין, שעכשיו נכנס לרשתות הספרים סטימצקי וצומת ספרים, זה סיפור אהבה, אבל הוא בעיקר מדבר על האומץ להשתנות. מושבניק חילוני, שהוא, אני לא מדברת עכשיו על השינוי של לחזור בתשובה, אני מדברת על להשתנות באמת, לשנות את מה שאתה רגיל להיות, את הדפוסי חשיבה שלך. ויש שם את רחל, שהיא בחורה סגורה וביישנית, היא רוצה להעיז, היא רוצה להשתנות, היא רוצה לא להיות בדפוסים שגידלו אותה, וגם כפיר, שהוא כביכול דמות שיש לו את כל החופש, הוא יכול להיות מישהו ומשהו, הוא עדיין רוצה להיות משהו אחר, הוא עדיין רוצה לבחור להשתנות. בת הדיין, יותר מכל דבר אחר, הוא מדבר על האומץ להשתנות ולחפש להיות באמת את מי שאתה, בלי לשים פס על מה שחושבים עליך. חפשו אותו בחנויות סטימצקי וצומת ספרים, הוא הגיע. יאללה, אוהבת אתכם.